יום טוב, היום אנחנו הולכים לדבר על משכנתה לאנשים כשיש להם תיק בהוצאה לפועל או עקב סירוב של הבנק, אז בואו נתחיל. אז כשאנחנו בעצם צריכים משכנתה לאנשים שיש להם תיק בהוצאה לפועל או הבנק סירב להם, צריך קודם כל להבין למה. רוב הסיכויים אתם יודעים מה קרה, כן? זה לא איזה הפתעה, פתאום הבנק לא מאשר. צריך לבדוק קודם כל להבין טוב טוב את הסיפור. בכל מקרה, אם עדיין לא הגעתם להפטר, אם עדיין לא סידרתם את כל התיקים בהוצאה לפועל, אפשר לנסות לקבל הלוואה חוץ-בנקאית לטובת סגירת החובות, אם זה פיגורים במשכנתה, תיקים בהוצאה לפועל, פשיטות רגל, עיקולים, חובות, כל הדברים הנחמדים האלה, על חשבון הנכס שלכם, כמובן בתנאי שההלוואה היא עד 50% משווי הנכס, לפי השמאות. זה שמאות מורחבת למתן אשראי, זה לא השמאות הרגילה של הבנק, צריך לשים לב לזה לב. כמובן שאם יש לכם שמאות של הבנק מהחצי שנה האחרונה, יכול להיות במקרים מסוימים, תלוי גם איפה הבית נמצא, שאפשר יהיה להסתפק בה. צריך להבין שאם אנחנו לוקחים חוץ-בנקאי, מכיוון שהסיכון של הגוף שמממן לכם את העסקה, כי אתם לקוחות יותר מסוכנים, אז כמובן שהריבית תהיה הרבה יותר גבוהה, לפעמים כפי 3 אפילו, מהגובה של המשכנתה בבנק, אבל עוד פעם, לפעמים אין ברירה וחייבים איכשהו לסגור את זה, אז זה פחות או יותר הסיפור. פתיחת תיק הם לוקחים בממוצע כ2%, ממוצע, אבל עוד פעם, אם אין ברירה, לפעמים זה הפתרון. עכשיו, אחד הדברים הכי קריטיים למשל, זה אם כבר הגעתם להפטר והכל בסדר, ואתם יוצאים לדרך חדשה, צריך לראות בדוח נתוני אשראי, שכל החובות נסגרו ונסגרו בחוב בתאריך שיש לכם את ההפטר. למה? כי הרבה מאוד פעמים יוצא מצב שסגרתם הכל עם הרואה חשבון, יש כל מיני חובות או שלא נכנסו בטעות, או שנכנסו ופשוט לא עודכן. ואם זה המצב, צריך לסדר את הדוח חיווי אשראי לפני שמתחילים את התהליך, כי פשוט אתם נראים הרבה יותר גרוע ממה שהמצב הוא האמיתי. ולכן צריך לבדוק את זה, אפשר להוציא את הדוח בחינם, כוכבית 6194, פעם אחת בשנה, אפשר גם בתשלום של כמה שקלים, נדמה לי 18 שקלים לדוח, אפשר להוציא אותו מהאתר של בנק ישראל ולבדוק את זה ולראות שהכל תקין. כמובן השאלה הכי גדולה זה איך אתם היום. זאת אומרת, אם עבר שנה, שנתיים, 3 מאז כל הבלגן, והיום אתם עובדים ונכנס כסף, החשבון בנק מסודר ואין עיקולים ואין חריגות אשראי וצ'קים חוזרים, אם ההתנהלות תקינה, אז ברור שאפשר ללכת לחוץ בנקאי, אולי אפילו אפשר ללכת לבנק. אבל אם ההתנהלות לא תקינה, וממשיכה להיות לא תקינה, לא משנה אם העברתם את החשבון על האישה, הדודה, הסבתא, אז ברור שיהיה מאוד מאוד קשה לאשר, וגם אם במקרה יתמזל מזלכם, המחירים שתשלמו יהיו פשוט מטורפים. לכן עדיף לא להגיע לשם. עכשיו, אם כבר קיבלתם הפטר, אז לפעמים אפשר בפחות משנה לחזור חזרה לבנק, אבל בדרך כלל, ועוד פעם, כל תיק וכל מקרה לגופו, בדרך כלל זה לוקח בסביבות 2.5, יש איזו תקופת הכשרה מסוימת לבנקים שצריך לעשות אותה. כמובן לקחת בחשבון שאם בנק מסוים ויתר על חוב מסוים, הבנק הזה מעולם לא ייתן לכם אשראי נוסף, לא משנה כמה שנים עברו, והבנק הזה מבחינתכם שרוף. אז זה הנקודה, אם חלילה הגעתם למצב שהייתם בכל הבנקים ושרפתם את מצלכם בכל הבנקים, אז רק חוץ בנקאי כמובן. עכשיו אני רוצה לתת כמה טיפים לשיפור ציון אשראי, לפעמים זה טוב לעשות את זה כמה חודשים לפני שמתחילים את התהליך. הוראות קבע שמשולמים בזמן, מים, ארנונה, חשמל וכדומה, תוך כמה חודשים משפרים את הדירוג. הלוואות, מסגרות אשראי, כרטיסי אשראי מעלים כמובן את הדירוג, כי הבנק בעצם סומך עליכם. אם הבנק סומך עליכם, אז יותר קל, גם לבנק הזה וגם בנקים אחרים, אומרים, יש לכם מסגרות, אתם התחלתם להשתפר, גם אני רוצה לתת לכם משכנתה. אז זה גם משהו שמעולה. עכשיו, כמה דגשים לסיום, במידה ואתם לוקחים אשראי חוץ-בנקאי, לוודא שהחברה שנותנת לכם את הכסף, יש לה רישיון למתן אשראי מורחב, והיתר עסקה, זה בדרך כלל מבטיח שהגופים האלה הם גופים גדולים וחזקים,
וזה בדרך כלל אומר שהגופים האלה, המטרה שלהם שתשלמו להם בסוף תקופה, ולא חלילה שאיזה גוף לא בדיוק רשמי, שבסופו של דבר רק רוצה לקחת את הבית, אז עדיף לעשות את זה מול, לוודא שיש רישיון למתן אשראי מורחב, שזה מאוד חשוב. בסופו של דבר, כל הגופים רוצים בסופו של דבר שתשלמו להם, אחרי שנתיים, שלוש, זאת אומרת שאתם חייבים להם, ושתצאו מהם ותחזרו לבנק או תמכרו את הנכס. בכל מקרה. בכל מקרה, אם יש לכם שאלות נוספות, אז יש פה את הטלפון שלי למטה, ושיהיה לכולנו בהצלחה. נתראה בסרטון הבא.